היי יוטיוב. היי, היום ליאם רואה את הסקין החדש שלי. ואתם יכולים להתכונן בסקין החדש של טל. אסאסינס קריד. תעשה F1. אוקיי, שימו לב את הסקין של טל. זה הסקין של טל, וזה הטל של הסקין. אסאסינס קריד. אוקיי, היום אנחנו נעשה PvP. קיד PvP. PvP זה בלי שנותנים לך כלום, וקיד PvP זה שאתה בוחר קיט, כאילו שחקן, אנחנו מקווים שלא נצא לוזרים בזה. נובים, אומרים נובים. אז יאללה. רק לוזרים. טוב, יאללה, בואי טל. נובים זה החזקים החדשים. טוב, אתה צריך ללחוץ על האמרלד, בעברית זה ברקת. אני ממליצה לך, אני קונה עם... מה זה? יש לי מחושף עם חרב. איפה אתה? גם אני. אנחנו נראים מה זה לוזר עם היעלום. יאללה, קיט PvP. בוא נקפוץ, איפה מתחילים? איך איפה מתחילים? תקפוץ לכאן. אתה לא תקבל אפילו זה אחד. אוקיי, איפה מתחילים להילחם? כאן למטה? אוקיי, 3, 4, זה. אנחנו לא נלחמים בעצמנו, אנחנו נלחמים ביחד. קיט PvP. זה כזה כיף. אוי שיט, צולפים בנו. שיט. נוסי על נמשך. אני מתקמפר. שיט, חצי לב. יש לי חיים מלאים. כי אתה לא באמצע שום דבר. שיט. לך מכאן יא בן. של כלב של תחת של מתתי. כן, אני מחליפה עם... גם אני מחליף מגן אם זה משעמם. בוא ניקח עם דיימונד. לא, זה... למה אפשר לקחת דיימונד? אי אפשר. אז אני אהיה קשת. אני בצבע ירוק הזה. גם אני צבע ירוק, יאללה בואי נהיה קשתים. איפה את? ירד למטה. כבר קפצת? הנה. איזה פריירית, מה את רואה כל הקטע שלך למטה? כל הקטע זה לצלוף. סטופט בויז. אבל אתה לא יכול לצלוף עם זה. מותר? כל הפואנטה. לא! כמעט הגעתי, אני חייב לברוח איכשהו להגיע לגג. גם אני שיט, איזה תפקיד מצאתי, להיות קשת. אחר תפקיד. אתה יכול להחליף. אוי נכון, אני יכול תוך רגע להחליף, אבל לא פשוט. החלפתי. אוקיי. גם אני, בואי עליו. לא עליי, סתומה. בואי, חתיכת בן. של אמא שלך. ושל סבתא שלך. ושל סבא שלך. ושל כל מי שבמשפחה שלך. אין לך חיים, למה אתה בורח? ינוב. נובי מלא דיימונד. ינוב, מה אתה בורח? הרגתי אותו. יפה. טל, סליחה. אל תרביץ לי. היי! בוא אליי. סטופט בוי. הוא מחליף סקין. סטופט בוי. מאחורייך טל, זה סתומה. אני לא יכולה. לאן אתה בורח? קוראים לו יושי. יושי בושי. נראה לי שהוא סיני. אני בקרב. ואני אכנס בך בקיבים. אני לא אכנס לך יושי, או איך שלא קוראים לך. יושי זה שם של סיני. חשבתי שהוא אישי, אבל... לא, אתה לא תהרוג אותי. אני יודע שיש לך קשת וחרב שיט. שיט. אוי, מישהו עליי. תודה ילד עם מגנים מדיימונד. תן להם קודם כל לעשות את העבודה, ואחרי זה הלאה. שיט, הם זורקים עליי רעל, הם זורקים... זכר, תרמתי כמה אנשים, אני מקווה...
כמעט הרגתי. אני בא, עמרי. אה, אני צריך ללכת לחול. נראה לי שאני אעצור רגע את הצילום. טוב. וחזרנו אליכם. כן. הייתי הרבה זמן. כן. ליאן, תיפול. אוקיי, איפה את? אוקיי, הנה אני כאן, אני כבר למטה. אוקיי. אנחנו עוסקים במגני דיימונד, יש לנו אינסוף ספיד, אינסוף צ'אמפוסט. היי, מה אתה מתערב? אנחנו מצלמים כן, פה. אח שלו עוף כאן. טוב, יאללה, בואו נרד לאיט ערב. בואי, חתיכת חרא בלבל. אוקיי, מישהו רוצה פה להתעסק איתי? לא אכפת לי. אני לא. אוקיי, קולבריישן. יש כאן איזה חרא שעורר עם חטא. בגלל זה יש לי רק איזה 7 חיים. למרות שיש רק 7 חיים או פחות, אני לא בטוח. אני אף פעם לא סופר! כמה קילים יש יש לי לך? לאגים ליארה? ברמה גבוהה במיוחד. גם לך יש שנייה לאגים? נעצר המסך במצב אחר של קפיאה, ואני לא מבין מה לעשות כזה, אני לא מבין, אני מסתכל למישהו בפרצוף וכאילו, what אני the fuck הורג of gentleman. This place. וואו, איזה בלאגון. הולך פה הג'ונגל. הולך פה קולברי. וואי, ים! מה זה דברים. גם אני. טוב, הנינג'ה לא עוזרת במיוחד. חכה, תעשה עוד... אני הופכת להיות והנינג'ה נינג'ה. גרועה. לא, אני הופכת להיות איזה... מג'יק מה זה מן. מג'יק מן? איש הקסם. אפילו שאין דבר כזה. מה זה? איזה קטגוריה זאת? זה השיקוי. אין דבר כזה. מה זה אמור? תאכל חרא. אוקיי, זה לא עוזר במיוחד. אני חייב להתחיל להילחם קולבריישן. ויש לי 25 נקודות, אז... גם לי יש. שיט, אני הרלתי את עצמי. יש לי גם שיקוי נגד חיים. טוב, נינג'ה, מהר! נינג'ה קיט, איו! אנחנו עכשיו כל משחק שאפשר לשנות את השם. אני לא רגילה להסכין לזה, אבל... אונליין. שיט. יש לי כל כך הרבה דברים. אני לא רגילה להסכין לזה, אבל אני מאוד אוהבת... אני יכול לרוץ יותר מהר מכולם. שיט, מה זרקתי? לא זרקתי כלום? אין אתה. לדחוק מישהו. למה את נינג'ה? כי אני אוהבת יש פה את זה. מישהו עם ידיים. תקה את זה בלי כלום. כולם נלחמים פה על חייהם. למה החירב שלהם מחושפת? הרגתי אותו? הוא הרג אותך יותר נכון. רגע, אמא. אוקיי, אני הולך להילחם על זה עם המגני אור, או משהו כזה. יש פה אישה. לא מרחים עליך בגלל שאת בת, ואת לא בת, אני יודע שאת בן איזה גיימר מטומטם שמשחק מול המחשב. כן, בנות לא משחקות מיינקראפט. אוכל פיצוחים. מה, אתה עכשיו רואה אותי? קראפ. לב אחד, לך! לך תזה. די. אוקיי, אני מחליף לך לדיימונד זורד, in the diamond זורד. אוי, דיימונד זורד, יאללה. זה נשמע כמו התחלה של שיר של מיילי סיירוס. כזה טום. The diamond sword. In the diamond sword. The diamond sword. רגע, אמא. In the diamond sword. In the diamond sword. כן, זה מטומטם לחלוטין. אין אפס. טוב. אני חושב שגמרנו. אז נתראה בפרק הבא של... כן. שרתים בעם! פרק 4. אז... כי זה 3. ביי. ייי, ביי.